שלום, שמי יעל קאלי. אני עומדת בראש מרכז המצוינות שנקרא באנגלית Learning in a Networked Society, או בקיצור LINKS. אני חברת סגל במגמה לטכנולוגיות בחינוך, בפקולטה לחינוך באוניברסיטת חיפה. ואני רוצה להציג בפניכם היום את הנושא של למידה בחברה מקוונת, וגם לספר לכם קצת על מרכז המצוינות LINKS. מרכז לינקס הוקם במאי 2012 במסגרת תוכנית מרכזי המצוינות של הוועדה לתכנון ותקצוב וממשלת ישראל. התוכנית הזו נקראת ICOR, שזה ראשי תיבות של Israeli Centers of Research Excellence. זו תוכנית מאוד יוקרתית, תחרותית, במסגרתה הוקמו עד כה 16 מרכזי מצוינות מחקרית בארץ בכל מיני נושאים. השנה הוחלט לממן גם נושאים מתחומי מדעי הרוח והחברה, והמרכז שלנו, מרכז לינקס, הוא זה שנבחר להוביל את המחקר בתחום של חינוך וחברת המידע החדשה. המטרות העיקריות של תוכנית מרכזי המצוינות הן חיזוק המחקר המדעי בארץ, השבת מוחות, יצירת מסה קריטית של מחקר פורץ דרך במספר מצומצם של תחומי מחקר נבחנים, שדרוג התשתיות המחקריות באוניברסיטאות, עידוד חדשנות, במיוחד בנושאים בין-תחומיים, עידוד שיתופי פעולה בין אוניברסיטאיים ובינלאומיים. את מרכז לינקס מובילה אוניברסיטת חיפה בשותפות עם חברי סגל מאוניברסיטת בן גוריון בנגב, הטכניון והמרכז הבינתחומי הרצליה. סך הכל אנחנו כרגע 14 חברי סגל שחוקרים מנקודות מבט שונות את האופי שבו אנשים חיים, מתקשרים ולומדים בחברה מודרנית. הייחוד שלנו הוא שאנחנו חוקרים את הנושאים האלה תוך שילוב פרספקטיבות מתחום החינוך ומתחום החברה. ואני מיד אספר קצת יותר על אותן הפרספקטיבות. אבל לפני כן, הייתי רוצה שתעצרו רגע ותחשבו, מהי מבחינתכם למידה בחברה מקוונת? תחשבו על שאלות כמו, באילו סיטואציות אנחנו לומדים? מה שונה באופן הלמידה שלנו כיום לאופן שבו אנשים למדו בעבר? מה תפקידן של הטכנולוגיות, טכנולוגיות המידע בתהליכים האלה? איך התהליכים האלה שמתרחשים בראש של כל אחד מאיתנו, איך הם קשורים לסיטואציות החברתיות שבהן הן מתרחשות? אז זה הזמן לעצור רגע ולחשוב על השאלות האלה. כן, כן, ממש, תעצרו ברגע זה את הסרטון כדי לחשוב. אוקיי, אז השאלות האלה הן שאלות ששאלנו גם אנחנו את עצמנו כשהתארגנו ביחד לבנות את תוכנית המחקר שלנו בלינקס. נקודת המוצא שלנו היא שאנחנו חוקרים את הלמידה האנושית כתהליך שמתרחש בהקשר חברתי, כאשר טכנולוגיות המידע והתקשורת הם ברור שהם חלק בלתי נפרד מההקשר הזה. אז מה זה אומר? קודם כל זה אומר שיש תפקיד אדיר לכל הסמארטפונים והטאבלטים, ואותה מציאות מוגברת, מה שנקרא באנגלית Augmented Reality, שהכלים הטכנולוגיים והתשתיות המידע האלה מספקים לנו. שהנגישות הבלתי אמצעית למידע בכל זמן ובכל מקום משחקת תפקיד חשוב, ובעיקר שהיכולת לשתף וליצור ידע בקהילה באמצעות רשתות חברתיות וכלים לעריכה שיתופית משפיעים על מה שאנחנו לומדים ועל איך אנחנו לומדים. ולכן הכותרת הזו כאן למעלה, אנחנו רואים את הלמידה כתהליך שמתרחש בקהילות מתוגברות טכנולוגיה. אנחנו גם רואים את התהליך הזה כתהליך שיושב על רצף, כמו שאתם רואים כאן, בין למידה ספונטנית, כאן בצד ימין, לבין סביבות טכנולוגיות שהוצבו בעיקר לצורכי למידה. למידה ספונטנית יכולה לכלול למשל קבוצת אנשים שמתארגנת בפייסבוק או בוואטסאפ כדי לעסוק בנושא שמעניין אותם וחשוב להם כמו צדק חברתי, או ההשלכות של איזה מפגע סביבתי שעלול להשפיע על איכות החיים שלהם. המשתתפים תורמים כל אחד מהידע והמומחיות שלו או שלה בתחום הזה ולומדים מהידע הקולקטיבי שהולך ומתפתח בקהילה. מהצד השני, בחלק הזה של הרצף, יש את השימוש המכוון שניתן לעשות בכל הטכנולוגיות האלה בשדה החינוך. למשל, כאשר כיתה שלמה מפתחת משחק, חפשו את המטמון כדי ללמוד על ההיסטוריה והמורשת של העיר שלהם, תוך שימוש ביכולת של הסמארטפונים לזיהוי מיקום,
או למשל סיטואציה אחרת שתלמידים אוספים באמצעות סמארטפונים נתונים כמו כמות קרינה, ריכוז CO2 וכל מיני פרמטרים לגבי הצמחייה, וכמובן את המיקום שהסמארטפון נותן להם, ובאמצעות כל הנתונים האלה הם מנתחים תהליכים אקולוגיים בסביבה שלהם. במרכז לינקס אנחנו חוקרים את הלמידה על הרצף הזה במגוון היבטים, כמו שאתם יכולים לראות כאן, חינוך, מדעי הלמידה, עיצוב ממשק, רווחה, תקשורת, ניהול ידע, מדעי המידע ואפילו משפטים. כשאת כל אלה אנחנו רואים כמשהו שמאגדים אותו שלושה תחומים עיקריים. תחום אחד הוא ידע והבנה, כיצד מתפתחים הידע וההבנה בקהילות מתוגברות טכנולוגיה. תחום נוסף הוא פרקטיקות ונורמות, והאופן שבו הן מתפתחות בקהילות למידה. והתחום האחרון הוא שונות בחברה, איך הטכנולוגיה יכולה לתרום לתהליכי למידה בתוך קבוצות שונות בחברה וביניהן. אז אולי אתם שואלים את עצמכם למה זה חשוב או מעניין לחקור את הלמידה בחברת המידע. בואו נתחיל מלמה זה חשוב. כוח העבודה העתידי יידרש למיומנויות כמו יצירתיות, חדשנות, יכולות תקשורת מצוינות, יכולות לשתף פעולה עם עמיתים, ויכולת של פתרון בעיות שהן לא קונבנציונליות. המיומנויות האלה גם מכונות מיומנויות המאה ה-21, והמחקר מראה שלטכנולוגיות המידע והתקשורת יש את הפוטנציאל לקדם את המיומנויות האלה. אבל קיימת תופעה בכל העולם שמכונה הנתק הדיגיטלי בין בית ספר לחברה. בעוד שהאינטראקציות היומיומיות בחברה המודרנית מעוגנות יותר ויותר בטכנולוגיות תקשורת ובמכשירים ניידים, כמו סמארטפונים וטאבלטים, האינטראקציות הנהוגות בבתי הספר הן בדרך כלל דלות טכנולוגיה. יתרה מזאת, למרות הפוטנציאל החינוכי המוכח ולמרות הזמינות ההולכת וגדלה של הטכנולוגיה בבתי הספר, העדויות המחקריות לגבי ההשפעה החיובית הכוללת שלהם על איכות הלמידה הן לא מספיק משכנעות. והסיבה העיקרית לכך היא שגם כאשר הטכנולוגיות המתקדמות ביותר מוכנסות לשימוש במערכת החינוך, הרבה פעמים הן משמרות גישות פדגוגיות מסורתיות. אני חייבת לציין כאן שזאת הכללה גסה, ישנם מורים נהדרים בבתי ספר נפלאים שיוזמים פעילויות שעושות שימוש מתקדם בטכנולוגיה, אבל אפשר לקרוא ליוזמות האלה איי חדשנות. מה שחשוב הוא שצריך להבחין בין טכנולוגיות חדשניות ופדגוגיות מתקדמות, ולא תמיד ההבחנה הזו ברורה. היא קשורה גם לתפיסות פדגוגיות שונות של חוקרים, של אנשי חינוך, של קובעי מדיניות, ולכן הממצאים מספקים תמונה לא ברורה כיום לגבי השפעת הטכנולוגיה על למידה. ולכן גם נדרשת נקודת מבט בין-תחומית לחקור את הלמידה בחברה. אנחנו במרכז לינקס הצבנו לעצמנו יעדים מרחיקי לכת, הייתי אומרת, ל5 השנים הקרובות ב3 ממדים. ממד אחד הוא התיאוריה, לפתח מסגרת תיאורטית מאחדת ובין-תחומית, כמו שהצגתי קודם, עם מגוון ההיבטים שהצגתי, שתסביר תהליכי למידה בקהילות מתוגברות טכנולוגיה. כשהכוונה היא גם בסביבות ייעודיות למידה, וגם בתהליכים שמתרחשים בעצמם ועל כל הרצף ביניהם. תחום נוסף, או ממד נוסף, הוא ממד הפיתוח. אנחנו מתכוננים לעצב ולפתח סביבות למידה מתוגברות טכנולוגיה שיעמדו לרשות הקהל הרחב לשיפור החינוך בכל הגילים. ולבסוף, בממד המדיניות, אנחנו נפתח מערכת הנחיות לקובעי מדיניות שיאפשרו לכל אזרח במדינה לפתח מיומנויות, את אותן מיומנויות שנדרשות לאזרחות פעילה ופרודוקטיבית במאה ה-21. על ידי השגת היעדים האלה, אנחנו מקווים להציב את ישראל בחזית המחקרית בזירה הבינלאומית, לקדם משמעותית את החינוך בארץ, ולתרום לפיתוח מדיניות בת קיימא בנושאי חינוך בחברת המידע החדשה. תודה רבה.